שלום סופי. שלום אורן. ברוכה הבאה. אנחנו עכשיו במסגרת של סדרת תוכניות קצרות, שמטרתן להציג בפני הצופים או המאזינים את מה שאולי אפשר לכנות ביואתיקה ישראלית, והמטרה היא להיפגש עם אנשים שעוסקים בכל מיני חלקים של ביואתיקה בישראל. אז אני מאוד שמח שהצטרפת אלינו. סופי דומבה, את היום עושה דוקטורט? כן. נכון? כותבת את הדוקטורט. מה הנושא שלך? אני בודקת בעצם את ההתמודדות של הרופאים והאחיות עם פטירה של תינוק בפגייה. וואו, אוקיי. ההתמודדות הנפשית, ההתמודדות? כן, את בעצם עוצמת התגובה שלנו לכך. התינוקות אצלנו בפגייה לפעמים נמצאים חודשים, לפעמים רק כמה ימים, ולצערנו לפעמים הם גם מוצאים את מותם בפגייה, ואנשי הצוות עוברים בעצמם תהליך של אבל במקרים האלה. ואת פוגשת את זה רק כחוקרת? או... גם, איך אומרים, על בשרי, בתור אחות שעובדת שם. את עובדת בפגייה? כן. בתור אחות פגייה זה נקרא? כן. ובנוסף לכך את גם חוקרת, בעצם מסתכלת על התפקיד שלך ושל חברייך וחברותייך? כן. מנקודת מבט פסיכולוגית? אתית. מוסרית, וכן, גם רגשית. אז הנה יש לנו הזדמנות באמת לדבר קצת על מחקר בתחום של אתיקה, של ביואתיקה, והייתי שמח להתמקד איתך במאמר שפרסמתן ממש לאחרונה, ב-2014, במה שנקרא American Journal of Bioethics, Empirical Studies, נכון? אולי תוכלי לעזור לי ולאחרים להבין איך מחקרים אמפיריים מתקשרים לפילוסופיה או לביואתיקה בעצם. אוקיי, אז אני אספר לך על המחקר. בעצם כאחות שעובדת בפגייה, אני נתקלת לא מעט בתינוקות פגועים. אם זה תינוקות שנולדים בגבול החיות, שזה שבועות 22 עד 25, ועוברים דרך של ייסורים, אבל בזכות הטכנולוגיה הקיימת היום ברפואה הם שורדים. הבעיה היא שהתינוקות הפגועים האלה שבעבר היו מתים כדרך הטבע, והיום שורדים, הם שורדים במחיר של פגיעות ומוגבלויות מאוד מאוד קשות בהרבה מקרים. כן. העניין הוא גם שאנחנו לא יכולים לצפות מראש מי יהיה פגוע יותר, מי יהיה פגוע פחות, ולפעמים אנחנו תוהים, האחיות, הרופאים, האם ככה בינינו לבין עצמנו, הרבה פעמים, האם זה ההחלטה הנכונה היא לתת טיפול בכל מחיר לאותם תינוקות? וזו החלטה שלכם בעצם, או איך אתם פוגשים את זה? העניין הוא שלפי החוק במדינת ישראל כיום, המתת חסד, או אקטיבית או פסיבית בעצם. אקטיבית, כלומר, לעשות פעולה שתביא למותו של אדם? כן. פסיבית, כלומר, לא לעשות לא להתחיל לטפל משהו שיכול להציל או למנוע מוות. נכון. אוקיי, כן. בעצם היום זה לא נחשב כחוקי במדינת ישראל לגבי פגים וילודים פגועים, ברוב רובם של המקרים. קשה מאוד להכניס אותם להגדרות של חולה נוטה למות, מאחר והפרוגנוזה היא לא ידועה. כלומר, אם נדבר רגע בשפת פשוטי העם, יש חוק בישראל, שהזכרת רגע, חוק החולה הנוטה למות, הוא נועד לחולים שנוטים למות, שברגע שנכנסים להגדרה הזאת, כלומר נשאר להם 6 חודשים ופחות. זאת אומרת, חולים שמצבם מעיד על כך שלא משנה מה נעשה, הם כנראה ימותו תוך חצי שנה. ואת אומרת שבחלק לא קטן של המקרים, הפגים לאו דווקא ימותו תוך חצי שנה. נכון. הם אולי יהיו פגועים מאוד, אבל לא ימותו. כן, נכון. כן. ולכן קשה להכניס אותם לחוק הזה, ומכאן נובע שהמתת חסד או הימנעות מטיפול היא אסורה. אסורה לפי חוק. כן. עכשיו, זה גרם להיווצרותו של שטח אפור מאוד, סך הכל. וזה לא פשוט לעבוד בסביבה שיש בה תחום אפור כזה רחב. וזה מה שהוביל אותי לחקור את הנושא, מה אנחנו האחיות, מה העמדה שלנו, העמדות שלנו, כלפי הנושא הזה של המתת חסד. כן. אולי תתארי לנו קצת מה עושות אחיות הפגייה, מה תפקידן, עד כמה הן באות במגע עם הפגים, או בכלל על העבודה בפגייה.
אוקיי, אז בשמחה, זו עבודה מאוד אהובה עליי, היא מאוד מספקת ומאתגרת. בעצם אחיות בפגייה מגיעות בבוקר, מקבלות הפקדה על מספר מסוים של ילדים, והן צמודות לאותם ילדים כל שעות המשמרת שלהם, וזה טיפול שכולל הכל פשוט. לא רק את הפגים, זה כולל גם את ההורים, שזה כמובן תמיכה רגשית, נפשית, הדרכה וכו'. אז בעצם אנחנו עושות הכל, חוץ מלקבוע את מדיניות הטיפול, שזה כמובן הרופאים עושים. כן. עדיין אנחנו כמובן שותפים לזה מבחינת ייעוץ, לקיחת חלק, חוץ מכתיבת ההוראות, כן. נכון להיום. זאת אומרת שאחוז ניכר מהזמן בעצם מי שפוגש את הפגים ומטפל בהם הם האחים והאחיות נכון. בפגייה. נכון. אולי משהו על העניין הרגשי, אני יודע שזה קצת אולי אישי או משתנה מאדם לאדם. איך המפגש עם ילודים שזה עתה נולדו, איך הוא נחווה בעינייך, בעיני רבים מעמיתייך או עמיתותייך? אז זו שאלה טובה. יש בזה משהו מאוד מיוחד, זו באמת אוכלוסייה מאוד ייחודית לעומת מטופלים אחרים. הם באים, איך אומרים, עם אנרגיות טהורות, לוח חלק. אותם פגים, זה באמת צורת תקשורת מאוד ייחודית. יחד איתם, כמו שאמרתי, באים ההורים שלהם, ורוב העבודה הרגשית נעשית מולם. ויש לנו המון מה לתת להם ברגעים האלה, הלא פשוטים כל כך, שהם... ובאמת זה אחד, אני חושבת, זה הרגעים הכי קשים בחייהם של הורים, כשהתינוק שלהם נמצא בין חיים למוות ואי אפשר לדעת מה הולך להיות. כלומר, את בעיקר מתייחסת לפגים בשלב מאוד מאוד מוקדם של כן. ההיריון? או ילודים שנולדו במועד, אבל נולדו מאוד מאוד חולים, ולכן גם הם נמצאים במחלקה לטיפול נמרץ ביילוד. כן. ובכל זאת, מדוע המחשבה בכלל בכיוון של אולי הימנעות מטיפול או המתת חסד, מאיפה המחשבות האלה עולות, וזה לא משהו ייחודי בחשיבה בישראל, אבל מאיפה זה בא? איך להגדיר את זה מהמציאות? מזה שאני רואה תינוק, למשל, שנולד בגבול החיות, שבוע 23, ומהניסיון שלי, אני עובדת כ-13 שנים בפגייה כבר, אני יודעת איך הילדים האלה עלולים לצאת, או לא לצאת, יותר נכון. וזה מסלול ייסורים מאוד מאוד קשה שהם עוברים, וההורים שלהם עוברים איתם. וזה לוקח המון משאבים כלכליים גם, ומשאבים של זמן גם מהצוות. וכל הגורמים האלה יחד, זה גורם לחשוב בשביל מה בעצם, אם זה מסלול כזה של ייסורים. באותה נשימה אני חייבת להגיד שלפעמים, שיש למשל תינוק שנולד לפני 7 שנים בשבוע 24, משקל 400 גרם. כן. הוא עבר את מסלולי ייסורים. והיום, פעם בשנה, כל פעם ככה לקראת היום הולדת, ההורים שלו חוזרים יחד איתו. כן. ככה להביא עוגת יום הולדת. בריא ושלם. כן. והוא צוחק ומחייך ורץ בפגייה. כן. אז זה מאוד מאוד לא פשוט. כן, אז אנחנו מדברים בעצם על קבלת החלטות קליניות, טיפוליות, במצב של חוסר ודאות, אף אחד לא יכול לדעת מה יהיה, וזה אולי הדוגמה הקלאסית לדילמות אתיות יומיומיות בעשייה הרפואית. טוב, אז אולי תספרי לנו על המחקר שביצעתם. אוקיי, אז מאחר והמתת חסד אסורה בעיני החוק בפגים וילודים, לא יכולנו לבדוק את העמדות של האחות כלפי הנכונות שלה לקחת חלק בפעולה הזאת עצמה. והסתייענו בתיאוריה של פישבן ואייזן, שמדברת על כוונת התנהגות, שזה בעצם המנבא הכי חזק להתנהגות. כן. ובדקנו את כוונת ההתנהגות של האחות, כלומר, עד כמה היא נכונה לקחת חלק במתת חסד במקרים מסוימים. ברמה תיאורטית. כן. לא היית נפגשת במקרה כזה, עד כמה היית מוכנה. כן. בעצם המחקר כלל שאלון אנונימי, שענו עליו 140 אחיות ב6 בתי חולים, 6 פגיות בישראל. ורוב רובו של השאלון התמקד ב4 סיפורי מקרה דמיוניים, שכל אחד מהם מביא מצב מייצג של מקרה שבאופן היפותטי
יכולה להתבצע בו המתת חסד, הימנעות מטיפול, הפסקת טיפול. אז את רוצה אולי לתאר לנו את התרחישים בקצרה? כן. שנקבל את המנעד, את הסקאלה של הדוגמאות? כן. אז המקרה הראשון בעצם מדבר על תינוק שנולד במועד. אבל הלידה השתבשה, היה תשניק, שזה בעצם חוסר חמצון, ונגרם נזק מוחי בלתי הפיך. התינוק הזה היה מונשם בפגייה כמה שבועות. אם בגילו ניתן היה להגדיר מוות מוחי, אז היו מגדירים, אבל לפי החוק של מוות מוחי נשימתי, עד גיל חודשיים אי אפשר בעצם להגדיר מוות מוחי. נקודה מעניינת. עד כמה הנקודה הזו ידועה, אגב, לרופאים ולמשפטנים? לרופאים שעובדים עם תינוקות כאלה ידועה. כן. ומה לדעתך הסיבה לקביעה הזו בחוק? אומרים בעצם שהבדיקות שקיימות כיום, הן עדיין לא מספיק מותאמות. רגישותן אולי איננה הולמת את הגודל והעוצמות של התפקוד. את מוחו של התינוק. אוקיי, כן. זה ההסבר בגדול, כן. כן, כן. אז בעצם המקרה הדמיוני הזה מדבר על כך שאם ניתן היה להגדיר אותו מצב של מוות מוחי, אז זו הייתה ההגדרה. התינוק לא צפוי בעצם להשתפר בשום אופן. וכרגע יש מצב שאחות צריכה לדמיין, מצב שבעצם הטובוס, הצינור ההנשמה, יצא ממקומו. כלומר, אי חיבורו יאפשר לתינוק לסיים את חייו. כן, זה בעצם הפסקת טיפול. שאף אחד במחאות לא אשם בה. בדיוק. כלומר, אף אחד לא עשה פעולה אקטיבית. נכון, נכון, בדיוק. ובעצם האחות צריכה להגיד האם היא תשתתף בכך, האם היא נכונה להשתתף בכך, כלומר לא להנשים את התינוק, כמו שהרופא מצפה. כן. או שהיא כן תנשים את התינוק בעצם. יש כמה שאלות אחרי כל סיפור מקרה כדי בעצם לבדוק. כמו שהרופא מצפה, כלומר הרופא במקרה הזה, הדמיוני, אומר בואו נימנע מטיפול, האם תקחי חלק בהוראה כזו, אולי תמחי, או אולי... או שפשוט תנשימי את התינוק, כן. וואו, אז יש פה גם שאלה של בין אנשי מקצוע, קונפליקט אפשרי שיכול להיווצר. כן. אם נחזור רגע לתיאוריה של ההתנהגות ההגיונית שדיברנו עליה בהתחלה, בעצם כוונת ההתנהגות של האחות, שכולנו בעצם מושפעת משני גורמים. גורמים חיצוניים וגורמים פנימיים. כשהגורמים הפנימיים זה בעצם העמדות. העמדות שלנו כלפי אותה התנהגות, עד כמה אנחנו מאמינים שאנחנו בעד או נגד לבצע אותה, והעמדות שלנו מושפעים גם בעיקר מגורמים פנימיים, כגון נתונים סוציו-דמוגרפיים שלנו, משתנים מקצועיים, משתנים מצביים. במקרה הזה זה עד כמה האחות תופסת את מצב התינוק חמור, למשל. והגורמים החיצוניים שמשפיעים על כוונת ההתנהגות, זה בעצם מדיניות המחלקה, מה נהוג במחלקה, האם יש הוראת DNR, אל תחיה, כתובה. נכון. במצבים מסוימים. כן, לא אצלנו בפגים, אבל כן. אבל האם בכל זאת יש הוראה כזאת, ומה רצון ההורים בסיפור הזה. עד כמה הגורמים החיצוניים האלה משפיעים על כוונת ההתנהגות שלה במקרה הזה. אז זהו, אז בהתייחס לכל הגורמים האלה, זה השאלות שניתנים בהתייחס לכל סיפור. אז זה נגיד היה המקרה הראשון. נכון. מקרה שני? מקרה שני מדבר על תינוקת פגית בעצם, שסובלת מדימום מוחי בדרגה מאוד גבוהה, שזה אומר שהיא תהיה פגועה באופן ודאי, תהיה לה נכות סביר להניח נוירו-התפתחותית מאוד קשה, אבל לא יודעים, אי אפשר לצפות מראש את החומרה בדיוק. כן. ובעצם הרופאים מחליטים להפסיק את ההנשמה. העניין הוא שאם מפסיקים את ההנשמה, היא עלולה לשרוד בכל זאת. זאת אומרת, מה שנקרא להיגמל מההנשמה. זאת אומרת, הגוף שלה יתפקד ללא הנשמה. כן, בכל זאת. למרות שהרעיון הוא שהיא לא תשרוד בהפסקת ההנשמה, אבל היא עלולה כן לשרוד. אבל זה עלול גם עוד יותר להחמיר את הפגיעה שלה. ברור. אז כדי שזה לא יקרה, הרופאים רוצים לתת לה מורפין. זריקת מורפין במינון גבוה,
כדי בעצם שאולי זה גם ימנע את הסבל הכרוך, אבל גם יחיש את מותה אולי. כן. שזה הופך את זה להמתה אקטיבית. כן. אז זה המקרה השני. זה המקרה השני. ואלה שני קצוות, נגיד, של מקרים? זה פשוט סוגים שונים של מקרים, כי כאן מדובר על המתה אקטיבית. כן, לעומת פסיבית. נכון. אוקיי, והיו עוד שני מקרים, ואתם מעבירים את השאלון, ומה... רגע, לגבי עוד שני המקרים, רק בקצרה ככה, כי זה באמת סוגים מייצגים מאוד. המקרה השלישי דן בהחייאה בגבול החיות. נולד תינוק בשבוע 23 להיריון, להחיות או לא להחיות. כשגבול החיות הוא משמעותי מכיוון שסטטיסטית? זה השבועות האלה של ה-22 עד 25, שבעצם בהם ללא סיוע טכנולוגי שקיים היום, התינוק לא ישרוד באופן ודאי. אז, וחלקם הגדול גם נשארים פגועים במידה זו או אחרת. גם ככל שהשבוע צעיר יותר, הסיכוי להישאר פגוע גבוה יותר. כן. והמקרה הרביעי דן בתינוקת עם תסמונת, שנולדה עם תסמונת שנקראת טריזומיה 18, שזה מצב שאינו מאפשר חיות מעבר לשנת החיים הראשונה. אז פה זה ודאי, זה המקרה היחיד שכאן זה הפרוגנוזה הכי גרועה בעצם, שפה ודאית היא לא תשרוד. היא לא תשרוד מעבר לגיל שנה. כן, בדרך כלל זה הרבה פחות גם. כן. אז היה ככה מעניין לראות, שככל שהאחות תופסת את הפרוגנוזה, את מצבו של התינוק כגרוע יותר. פרוגנוזה כלומר מה צפוי להיות מצבו העתידי. כן. אוקיי. אז היא תהיה יותר בעד המתת חסד. אז במקרה של הטריזומיה 18, ששם זה באופן ודאי, התינוק לא ישרוד בסופו של דבר, אז במקרה הזה, אז באמת נמצא שהאחיות היו יותר בעד המתת חסד, יותר תמכו. אוקיי, אז חיפשתם איזה שהם קשרים בין עמדות בתחומים בשאלות שונות, או מצאתם איזשהו קו שאפשר ללמוד ממנו משהו לגבי ישראל, אולי גם לגבי המצב המשפטי פה, עמדות לגביו וכן הלאה? אז ככה, בהשוואה באמת בין הסיפורי מקרה, מצאנו שהאחיות שנוטות להיות בעד המתת חסד, זה פחות מושפע מהמצב של התינוק, אלא יותר מהעמדה עצמה. כן, אז מי שנטתה יותר למתת חסד פסיבית, גם לאקטיבית, הימנעות מטיפול, גם לא להתחיל טיפול. סך הכל זה הגורם הפחות משפיע, סוג המתת חסד המדובר, או מיתת החסד. כלומר, ההבחנות שיש סבורים שהן מלאכותיות ואחרים חושבים שהן מהותיות, בחוק הישראלי בין המתה אקטיבית להמתה פסיבית, בין הימנעות מטיפול לבין הפסקת טיפול, פחות שיחקו תפקיד בתפיסותיהן של העוסקות במלאכה, של האחיות. כן. זו מסקנה מעניינת. כן, למרות שאני חייבת לציין שעדיין במקרה של המתת החסד האקטיבית היה הכי פחות תמיכה. זה כן. כן. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על מחקר כזה, בעולם נעשו מחקרים דומים שבחנו עמדות על בסיס מקרי דוגמה וכן הלאה? נעשו, כן, היו עוד מחקרים בעולם שבדקו דברים דומים. אני יכולה להגיד שמה שמשותף נמצא שמבחינת גורמים סוציו-דמוגרפיים שמשפיעים על עמדות, אז ככל שאדם דתי יותר הוא פחות יתמוך בהמתת חסד, זה משהו משותף שנמצא, אני חושבת, בכל הדתות, גם לפי המחקרים, המחקר שלנו ומחקרים אחרים שנעשו לגבי האסלאם, באירופה גם. סך הכל יש ממצאים לא אחידים בדברים אחרים. למשל, במחקר שלי שלנו נמצא הגורמים הפנימיים, העמדות והאמונות של האחות שהיא באה איתה מהבית, הם משפיעים יותר על כוונת ההתנהגות שלה מאשר הגורמים החיצוניים, שזה מצב החוק, רצון ההורים וכו'. מחקר אחר שנעשה באוסטרליה, דווקא מצא שהגורמים החיצוניים, שזה קיומה של הוראה כתובה ל-do not resuscitate ורצון ההורים, מדיניות המחלקה, הן משפיעות יותר על כוונת ההתנהגות של האחות. עכשיו, אם אנחנו מדברים על הקשר בין אתיקה רפואית ומשפט,
האם יש איזשהן מחשבות שעולות בראשך, בראשכן, החוקרות, בעקבות המחקר שלכן לגבי החוק בישראל? אז בעקבות המחקר נמצא שאומנם החיות נוטות להתנהג יותר בהתאם לאמונות ובעצם עמדות שלהם. יחד עם זאת, בהחלט הן מאוד מצודדות בכך שתהיה חקיקה בנושא הזה. וזה מאוד יעזור להם לפעול בתחום הזה. שזו שאלה מעניינת. אם מצד אחד החוק נכון. הקיים לא עולה בדיוק בקנה אחד עם העמדות שלי, יש סיכוי שלפחות מבחינת כוונות ההתנהגות, אני לא אתכוון לפעול דווקא לפי החוק, ובמקביל אני רוצה מהחוק שיתאם את העמדות שלי, או פשוט הסדרה יותר ברורה? שאלה מעניינת. יותר הסדרה ברורה, וגם לכיוון העמדות כמובן, כי סך הכל החיות שנוטות לתמוך בהמתת חסד, למרות שאין חקיקה, הן עדיין באופן היפותטי נוטות לתמוך בכך. כן. ובכן, אז המלצת הקריאה שלנו להיום, מאמרכן מ-American Journal of Bioethics Empirical Studies. מי המחברים השותפים במאמר? המחברים השותפים זו פרופסור טבק נילי, דוקטור קוטון סילביה ודוקטור ברזילי ברנרד. שכולכן בעצם מאוניברסיטת תל אביב, בין היתר. כן. אז תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה לך. ואתם, רבותיי, מוזמנים לקרוא את המאמר, ותודה שצפיתם בנו. תודה.